הבנת? אני לא מבין איך כל שנה אנחנו עושים את כל המנהגים האלה. לא תוקעים בשופר, לא קוראים פרשת בראשית. איך כל שנה הוא מתבלבל מחדש? מי מתבלבל? השטן. איך הוא מתבלבל? בזה שלא תוקעים בשופר בערב ראש השנה, בזה שלא קוראים פרשת בראשית, וגם בזה שלא מברכים את החודש. אבל איך זה מבלבל אותו? כל שנה אנחנו עושים את זה. זה בדיוק מה ששאלתי. כן, אבל באמת איך זה מבלבל אותו? באמת צריכים למצוא לזה פתרון. טוב, נכנס את כולם. נשב על זה אחרי מנחה. חברים, התכנסנו פה לדיון חשוב. אנחנו חייבים השנה לבלבל את השטן. מישהו יש רעיונות, הוא יכול לעלות גם על הכתב. אפשר לאסוף קרשים לעשות מדורה כמו בל"ג בעומר. ואז אני חושב שזה ל"ג בעומר. רעיון טוב, תרשום. יש לי רעיון יותר טוב. ניקח 4 המילים, נאגוד אותם, וננענע אותם בראש השנה. ואז הוא יחשוב שזה כבר עבר ואנחנו בסוכות. ואז אני חושב שזה סוכות. זה בדיוק כמו שאמרתי. הרעיון שלי הוא שנכין מצות וננענע אותם עם הלולב. ואז זהו בכלל יתבלבל. ואולי נשב גם על כיסאות נמוכים, כמו בתשעה באב. זה מצא, זה סתם מציק. וגם תחפושות. וסופגניות. ומאכלי חלב. וחנוכיה. ושופר. לא, התכוונתי שופר של יום כיפור. זה אותו שופר. יש לי רעיון אחרון לבלבול, משהו שיבלבל אותו סופית. ניקח ספרי תורה, נתחיל לרקוד סביב הבימה. אני אסכם את הכל. נתחפש, ניקח לולב, במקום אתרוג נשים סופגניה, ונרקוד סביב שולחן של ליל הסדר. רק בלי השופרות, כן. תגידו לי, מה שמעתי? אתם הולכים לפתוח פה מאפייה של אוזני המן? מה קורה? אתם רוצים לדעת איך לבלבל את השטן? אני אגיד לכם איך. אם אתם חושבים שאפשר לבלבל את השטן עם עוגיות ומצות ו4 המינים, אתם ממש טועים. השטן יודע בדיוק מתי ראש השנה, והוא יודע מתי לחכות לנו, וזה לא הרעיון בכלל. נקודה האמיתית היא עניין פנימי, לא חיצוני. בדיוק כמו הסיפור על הרבי רש"ב, שפעם הגיע אליו חסיד לבקש ברכה, והרבי רש"ב באופן פעילי לא ברך אותו. הוא יצא החוצה, ישב ובכה. ואחרי כמה דקות שמע אותו הרזו, אחיו של הרבי רש"ב, והגיע לשאול מה קרה. הוא רואה יהודי בוכה. יהודי הזה סיפר לו שהוא נכנס לרבי רש"ב לבקש ברכה, והרבי לא בירך אותו. הרזו התפלא מאוד, איך יכול להיות שהרבי רש"ב, שהוא רבי וכל עניינו הוא לעזור ליהודים אחרים ולברך אותם, לא בירך את היהודי. כשהוא נכנס אליו, אל אח שלו, ושאל אותו מה הסיבה, הרבי רש"ב אמר לו, ראיתי שהוא לא כלי לברכה. ואז הרזו אמר לו, היהודי הזה יושב בחוץ, מתייפח ובוכה על כך שהוא לא קיבל ברכה. אם ככה אמר הרבי רש"ב, תכניס אותו שוב חזרה. וכשהוא נכנס בפעם השנייה, הרבי רש"ב בירך אותו, והברכה גם התקיימה. זה אומר שכל הרעיון של תקיעה בשופר זה עניין פנימי. אבל האמת היא שהשטן הוא בסך הכל חיצוני. מה הוא אומר לעצמו? הנה, הם לא תקעו בשופר, כנראה שהם לא זכו בדין. כי זה מה שהוא רואה. אבל מה האמת? האמת היא שליהודי יש צער גדול על כך שהוא יודע שעכשיו צריכה להיות תקיעה בשופר ולא נותנים לו לתקוע. מה קורה ליהודי באותו רגע? הוא מצטער בפנים. כמו הסיפור על הרבי רש"ב. הוא מצטער ועושה תשובה מעומקא דליבא, והוא כן זוכה בדין.
וזה הרעיון. לא קשור למה שתעשו כלפי חוץ. הרעיון הוא מה קורה לנו בפנים. התשובה שאנחנו עושים בזכות זה, אנחנו לא תוקעים בשופר. ואת זה השטן לא יודע ולא רואה. אז בעצם שאנחנו לא תוקעים, זה כאילו, אנחנו כן תוקעים, אבל תקיעה מסוג שונה, כאילו, בלי קול. אבא, אני לא הבנתי. איך, אם אנחנו לא תוקעים, זה נקרא כאילו שאנחנו תוקעים? אני אסביר לך. בזה שאנחנו לא עושים, כשהשם מצווה אותנו לא לתקוע, יוצא מבחינת הקדוש ברוך הוא שעשינו. בדיוק כמו הסיפור עם האחים הקדושים, שתפסו אותם, רב זושה מהניפולה ורבי אלימלך מליז'נסק, שמו אותם במעצר, מסיבה כזו או אחרת, הלשנות וכדומה. ואז כשהם היו שם בכלא, אחד מהם בכה מאוד, על כך שהוא לא יכול להתפלל. שאל אותו האח שלו, למה אתה בוכה? אמר לו, אני בוכה כי אני לא יכול להתפלל, יש פה בתוך הכלא בור של צואה, יש ריח נורא, וההלכה אומרת שברגע שאני נמצא במקום עם ריח לא טוב, אני לא יכול להתפלל בו, לכן אני בוכה, כי אני לא יכול להתקשר אל הקדוש ברוך הוא. האח שלו ענה לו, ברגע שאתה מקיים את ציווי השם, לא להתפלל במקום מסריח שאי אפשר להתפלל בו, אתה בעצם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא כאילו התפללת. בדיוק אותו דבר כמו תקיעת שופר, שעלה אנחנו מוותרים כי זה מה שהשם ציווה. תודה רבה, הבנתי. לפי מגיע, מה? יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת. מה זה? יום הולדת למי? לך. אבל אין לי יום הולדת, יש לי בר מצווה. וגם אני בכלל החגיגה היא רק בי"א חשוון. בוא, שם, נסביר לך. לא, רק רצינו שהשטן לא יגיע לאירוע שלך, לאירוע עצמו בי"א חשוון. בכלל לא ככה מבלבלים. הבלבול הוא כשלא עושים. אבל תודה. שהכל נהיה בדברו. רגע, אז לא לעשות, לפרק את זה? מה פתאום? כשהקדוש ברוך הוא מצווה לא לעשות ואנחנו לא עושים, זה קיום המצווה. מה? איפה הוא מצווה אותנו לא לעשות? מנהג ישראל, תורה הוא. מה קורה ילדים? שמעתם שופר היום? וואי, נכון, ששמענו. ערב ראש השנה היום. לא תוקעים השופר. איי, לא הצלחתי לבלבל אתכם. כל הכבוד.